משוכנעת שהמקסימום שהחוצפה הישראלית של רותם תשיג היא תמונה עם סימונס. גם זה משהו. אבל מספר שעות אחר כך הטלפון מצלצל בסוכנות הצרפתית שהזמינה את סופי לפריז, על הקו מלהק הדוגמניות של דיור. You have a young girl called Sophia. She's from Israel. I was like, how do you know her? He's like, well, why do I not know her? He's like, we don't know her because she's not supposed to meet anyone. She's just here to meet me, not to meet you. And he's like, well, she was in a Dior shop, and I don't know for what reason, but Raf Simons was in the same Dior shop, and he met her, and he wants her. It's like, what? What is that? I've never heard a story like this, never. Amazing. תחשבו על כמות צירופי המקרים שהביאה את סופי לחכב באירוע המרכזי של שבוע האופנה בפריז. כדי שזה יקרה, היא הייתה צריכה לצאת מהסוכנות הצרפתית בדיוק כשסימונס היה בחנות של דיור, הייתה צריכה להיות איתה מישהי שתגרור אותה לשם כמעט נגד רצונה, שהמלווה של סופי תעריץ את המעצב, תזהה אותו, ושיהיה לה האומץ לגשת אליו. דיגמנט בארץ לפני? עשיתי איזה צילומים לחברה של אמא שלי, שהדוגמנית שלה לא באה, אז... לא צעדת על מסלול הפך? פעם ראשונה שהייך לצעוד במסלול זה יהיה בדיור. ואני מפחדת לפשל, כן. אני מגיעה הביתה, מכינה אוכל, מטאטא, מקפל כביסה. כל יום אוספת סופי, תלמידת כיתה ט' את אחיה הקטנים מבית ספר. לקייטנות אין כסף, גם לא לחוגים. אז כאן זה הסלון, ואמא ישנה בסלון, וטלוויזיה אין לנו, יש לנו רק את המסך. זה החדר מגורים שלי. כאן אני ישנה. כאן אחותי, כאן אח שלי, כאן אני. את ישנה על הרצפה. כן, זה מה שיש, הרגליים נשברו. אז למה לא קנית מיטה חדשה? כי אין כסף לקנות מיטה חדשה. כאילו זה מספיק טוב בשבילי. אני לא מפונקות. ומה כן חסר לך בכל זאת? הכל חסר. כן הייתי רוצה ארון חדש, כן מיטה חדשה, מראה בחדר. את מתביישת לפעמים? כן. לפעמים לא נעים לי להביא חברים הביתה. כשלהם יש בית כזה גדול, ולי פתאום קול קטן כזה. אנחנו כולנו ביחד נוסעים לעזור אמא, שיהיה קל. איפה אבא? אבא לא גר איתנו כבר בערך 4 שנים. לפעמים סופי מצטרפת לעבודה של אמא בניקוי דירות, עושה מה שצריך. להחליף את הסדינים ולהחליף את הפחים ולעשות את האבק. ילדה צריכה, צריכה. סופי ורותם נחתו בארץ ורוברטו החזיר אותן לקרקע. דיור לא חתמו על חוזה ונכון לאותו רגע לא היה להן יותר מסיפור נחמד וסלפי מעצב על. השבועות חלפו והם לא שמעו מהצרפתים. סופי כבר הייתה משוכנעת שבדיור התחרטו, אבל בשבוע שעבר, כשנותרו רק 6 ימים עד לתצוגה, זימן אותה רוברטו אליו לסוכנות. סופי, הכל אמיתי. הכל אמיתי. ואת הולכת להרוויח הרבה כסף? הרבה מאוד כסף? טוב, כן. זה טוב מאוד. סופי, את הולכת לעשות כמעט מיליון שקל. לא 100,000, כמעט מיליון שקל. הלו. הלו, ממה. יא. התקבלתי לדיור. בקשה. כן. וואו, ממש טוב. אתה רוצה? זהו, את יכולה להתפטר מהעבודה. וואו, וואו, וואו.
רק לפני יומיים לימדו אותה ללכת על מסלול, ועכשיו היא הכוכבת הראשית של ההצגה המרכזית. איך היה? היה ממש ממש כיף. עכשיו גם כל ההתרגשות, כל הלחץ, שום כזה צף. כאילו כזה פחדתי לעלות על הבמה, שאני לא אתפול וזה, וכאילו הכל היה מושלם. והייתי הכי יפה שם, בראשונה, שפתחת המצוגה, שזה סלוק כבוד אדיר. והיא לא רק פתחה את התצוגה. בקרוב תופיע התמונה שלה במגזינים ועל שלטי חוצות בכל העולם. היא הפנים החדשות של דיור, הדוגמנית הראשית שלהם.